ביחד המשפחה של נועה, המשפחה שלי והחברים הקרובים של אדם והחברים הקרובים אחרי שלי, ובעצם כתבתי לכם כמה מילים. אצלנו המשפחה שלנו זה משהו מיוחד, ומה שאני רוצה להגיד לכם, אתה יודע את זה, שאצלנו במשפחה לכל סיבה יש מסיבה, והיום כולנו כאן לחגוג את הפרידה מנועה ואדם לקראת הנסיעה. אדם, הרצון לחזור לארץ הולדתך מקונן מזה זמן רב בקרבך, ואני כנראה הייתי הסיבה שוויתרת ודחית את ההחלטה. והנה באה לה נועה, אהובתך, ועזרה לך לגבש את החלטתך, לנסוע לאמריקה לחפש את מזלך, ואני כאן הפעם מחזקת אותך. השכלתי בני וגם התבגרתי לדעת שאת אישיותך אני כבר הצפתי, למרות שתפקידי כאם לא סיימתי, אבל את החבל בזה הרגע שחררתי. כעת חייך הם בידיך, לך הצלח וכבוש את רצונך. הלוואי ותסתדר ותמצא את מקומך בלימודים, באהבה ובמסגרת זוגיותך. סעו לשלום והשם יהיה עמכם, ואנו כאן ואני במיוחד בכל יום אתפלל שהשם ישמור אתכם. אמן. אמן. שבו. טוב, עכשיו מה שאני מבקשת רגע מהבן שלי, מי שמכיר אותי מקרוב ואת מערכת היחסים שלי עם הבן, אז יודע שיש כאן איזושהי בעייתיות מסוימת. אז בוא רגע אדם, בוא שנייה, מה שאנחנו הולכים לעשות כרגע, אנחנו הולכים באופן סמלי, חבר'ה, רק באופן סמלי, כי לפני 26 שנה זה היה על אמת, אבל היום באופן סמלי ברצוני לנתק את החבל שבבית. בוא נעשה זה נורמלי. בחיי. אמרנו שאנחנו נעשה את הטקס הזה באופן סמלי? כן. אז תקשיב, הנני מוכנה לנתק אותך עוד יותר קרוב. טוב, בוא תשב. ביי. היא לא רגע להתאושש שייקח אוויר, רבך. יותר מדי פעמיסה עליו. מה? יותר מדי פעמיסה עליו. מה יש לך? מה שלך? איפה בויה? מה? בוא תעזבו לי. טוב. יש משפחות פה? איתי שלום אמרת? איתי שלום אמרת? אז מה אדם? שירן, גם אתה רוצה לחשבים את זה לטבור. של אדם. בואי לה. חזרה? 3, 2, 1. גדלות שלי עוזרת לחיים, ואני ציפור קטנה נשארתי, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. תמיד ידעתי שיבוא היום שבו צריך הוא יחזור. כן.
אבל עכשיו אז מה הפלא שאני קצת דואגת? גולן, חתוך את השמיים, טוב לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. עכשיו נשארתי לבדי בכן, תמיד נשאר ביחד, חבק אותי חזק תמיד, אל תדאגי לי כי אני כבר בוגר. גולן, חתוך את השמיים, טוב לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. אני יודעת שככה זה בטבע, וגם אני עזבתי כן, אבל עכשיו שבא הרגע, אז תחזיק קצת בגרון, תחזיק קצת בגרון. חבר'ה מעודדים כאן. חתוך את השמיים, לאן שבא לך, רק אל תשכח, יש נשר בשמיים, גור לך. חתוך את השמיים, נערות ליווי. לאן שבא לך, רק אל תשכח, נשר בשמיים, גור לך. שיהיה לכם בהצלחה. רחלי, בהצלחה. אתמול הבית תמיד מתחשב. למה? מתרגשת? טוב, אוקיי, בסדר. חלי